שלום לכולם, כאן אלון סלע, והיום אני רוצה שאנחנו נדבר על הפונקציה הזאת ונראה איך מוכיחים שהדבר הזה זה אכן מרטינגל. אז יש לנו כאן פונקציה של m בזמן t ושל t, כש-t מייצג לנו זמן, והפונקציה הזאת שווה ל-e בחזקת תטא m בזמן t מינוס חצי תטא בריבוע t. ואני רק עוד אציין ש-MT זה מרטינגל. מרטינגל. כלומר, מה שיש לנו כאן זה E בחזקת תטא כפול מרטינגל, כפול איזשהו תהליך של מרטינגל, מינוס חצי תטא בריבוע T. השאלה האם כל הפונקציה הזאת, שהיא פונקציה בעצמה של מרטינגל, האם הפונקציה הזאת היא גם מרטינגל או שהיא משהו אחר. אז בשביל להוכיח שזה מרטינגל, וכרגע אני לא רוצה לדבר על האם יש לזה תוחלת שהיא, אם היא תוחלת בערך המוחלט היא סופית, נניח לרגע שהתוחלת בערך מוחלט היא אכן סופית וקיימת, אז אני רק רוצה להוכיח בעצם, לבדוק האם התוחלת של הפונקציה שלנו היא בחזקת תטא m t מינוס חצי תטא בריבוע t בהינתן שיש לי מידע עד לזמן s, האם זה באמת, האם הדבר הזה זה e בחזקת, האם זה שווה ל-e בחזקת תטא m בזמן s מינוס חצי תטא בריבוע s, כן? אם בהינתן שיש לי מידע עד לזמן s, הפונקציה הזאת שווה למה שיש עכשיו, אז הדבר הזה מבחינתנו הוא מרטינגל. כמובן בהינתן ששאר התנאים תקפים, שזה אומר שזה מותאם, זה תהליך שמותאם לסינון ושהתוחלת בערך מוחלט היא סופית. אז אני מניח ששני השלבים הראשונים, ששני התנאים הראשונים כן מתקיימים, ואני רק רוצה להוכיח את התוחלת ביחס לסינון. אז אנחנו נעשה את זה ככה, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נגיד איך מוכיחים את זה בעצם. אז יש לנו התוחלת של E בחזקת תטא כפול m בזמן t מינוס חצי תטא בריבוע t בהינתן f של s. שימו לב ש... אוקיי, בואו נעשה עוד שלב. זה שווה לתוחלת של e בחזקת תטא m מינוס חצי, סליחה, בואו נעשה את זה ככה, כפול הפעם e בחזקת מינוס חצי תטא בריבוע t בהינתן f של s, והדבר הזה זה קבוע, וקבוע אני יכול להוציא אותו מחוץ לתוחלת, לכן זה שווה ל-e בחזקת מינוס חצי תטא בריבוע t כפול התוחלת של הדבר הזה, e בחזקת תטא m בזמן t בהינתן f של עכשיו, מה שמפתה לעשות זה להגיד, אוקיי, הדבר הזה זה מרטינגל, ולכן, זאת אומרת, מפתה להגיד, E בחזקת תטא כפול מרטינגל, זה בעצמו מרטינגל, ולכן אפשר לרשום את זה רק את החתיכה הזאת, את התוחלת של הדבר הזה אפשר לרשום כ-E בחזקת תטא מיו בזמן S, בגלל שיש לי כאן את הסינון, וזה לא נכון, אוקיי? כי התהליך הזה זה לא מרטינגל, ואתם תכף תראו שיש כאן, שזה לא הדבר הזה. זה לא נכון, זה נותן לנו משהו אחר. אז בואו נמשיך לפתח את זה. אז הדרך שאנחנו נעשה את זה, זה ימשיך להיות ככה. אז אני ממשיך מכאן. אז זה שווה ל-e בחזקת מינוס חצי תטא בריבוע t כפול התוחלת של e בחזקת תטא. הפעם אני אעשה כזה דבר. אני אקח, הנה m שלנו, אני מוריד מזה m בזמן s, ואני מוסיף לזה m בזמן s.
כלומר בעצם לא שיניתי את הדבר הזה. סליחה, אני ארשום את זה ככה. מוריד ומוסיף M בזמן S, כלומר לא באמת שיניתי את זה, רק עשיתי לו קוסמטיקה קלה, וכמובן בהינתן הסינון. הדבר הזה שווה ל-E בחזקת מינוס חצי תטא בריבוע T, כפול התוחלת של E בחזקת תטא, והפעם אני אפרק את זה ל-M בזמן T מינוס M בזמן S, כפול E בחזקת תטא M בזמן S. פשוט חילקתי את ה-E בחזקת, כל זה בהינתן F של S, ומה שזה נתן לי, תשימו לב שעכשיו הדבר הזה זה בעצם קבוע, כי אם יש לי את המידע עד לזמן S, הדבר הזה ידוע עכשיו, הוא קבוע, ולכן אני יכול להוציא אותו מחוץ לסוגריים. אז מה שהיה לי, אז הנה אני מוציא אותו מחוץ לסוגריים, E בחזקת, סליחה, מחוץ לתוחלת, E בחזקת תטא M בזמן S, ויש לי כאן עוד בחוץ את החתיכה הזאת, אז נרשום את זה ביחד, מינוס חצי תטא בריבוע T, כפול התוחלת, פעם יש לנו E בחזקת תטא, סוגריים, M בזמן T, פחות M בזמן S, בהינתן הסינון עד לזמן S. אוקיי, אז בואו נמשיך את זה עוד שלב. ומה שיש לנו כאן בעצם, יש לי את ה... תשימו לב שהדבר הזה, כן, הוא לא תלוי בסינון. זאת אומרת, אם יש לי איזשהו, אם אני יודע שיש לי איזשהו מרטינגל, וכאן זה זמן S וכאן זה זמן T, אז בהינתן שאני יודע שהתהליך שלי, המרטינגל הזה, אני לא יודע, נניח שהוא נראה ככה, ויש לי את כל המידע עד לזמן S, אז מי זמן S? אז בין זמן S לזמן T, נניח שזמן T זה פה, אוקיי? אז הדבר הזה, ההפרש בין זה, זה זמן, זה M בזמן T, זה M בזמן S, כן? וההפרש ביניהם זה בעצם הקפיצה הזאת, אוקיי? אז MT פחות MS, וזה בכלל לא תלוי באיפה עצרתי, וזה לא תלוי בסינון הזה. אוקיי, ומכיוון שזה לא תלוי בסינון הזה, הגודל של הקפיצה הזאת לא תלוי בסינון הזה, ולכן אני יכול, זה שווה, כל הדבר זה שווה ל-E בחזקת תטא M בזמן S מינוס חצי תטא בריבוע T, כפול התוחלת, הפעם אני לא צריך לשים את הסינון, כי זה שווה גם לאותו דבר בלי הסינון. אוקיי? בגלל שהסינון לא משפיע על ה... לא תורם מידע למה שקורה כאן. והדבר הזה מאוד חשוב, הדבר הזה זה בעצם פונקציה יוצרת מומנטים של של מיו T מינוס מיו S, ואנחנו יודעים שמיו T מיו בזמן T פחות מיו S מתפלג נורמלית, כי שני מרטינגלים התוחלת שלהם 0 והשונות תהיה פשוט T מינוס S, ולכן יש לי כאן E בחזקת תטא MS מינוס חצי תטא בריבוע T, והתוחלת של אקספוננציאל כזה, סליחה, התוחלת של פונקציה יוצרת מומנטים זה E בחזקת התוחלת ועוד חצי תטא בריבוע כפול השונות, שהשונות זה T מינוס S. כל החתיכה הזאת, מה שרשמתי עכשיו, זה בגלל שזאת הפונקציה יוצרת מומנטים של תהליך שמתפלג נורמלי עם תוחלת 0 ושונות T מינוס S, ולכן יש לנו, כשאני אחבר את זה, יהיה לי כאן E בחזקת תטא M בזמן S. כשאני אפתח את הסוגריים, אז זה יתבטל עם זה, ומה שזה ישאיר לי, מינוס חצי תטא בריבוע S, ולכן הוכחנו שהדבר הזה הוא מרטינגל. הוכחנו, יש לנו את התוחלת של E בחזקת תטא M T מינוס חצי תטא בריבוע T, ונתן F של S, ולכן הדבר הזה
הוא מרטין.